קבלת שבת, פרשת חוקת. בפרשה שלנו מסופר על עם ישראל שהולך במדבר. הרבה זמן עם ישראל הלך במדבר. זה לא היה קל, היה חם, היה מעייף והיה חסר מים. אבל עם ישראל התלונן. גם כשקשה צריך לדעת איך מבקשים. ולא היה מים לעדה, ויקהלו על משה ועל אהרון, וירב העם ממשה. גם כשקשה לנו, גם כשאנחנו צמאים או עייפים, צריך לדעת איך לפנות, איך לדבר, לדבר בכבוד, לא להתבכיין ולא להתלונן. בהצגה שלפניכם תראו את צוות קבלת שבת, תפגשו שני ילדים, אחד יודע לנהוג בכבוד, לדבר בנימוס, והשני קצת יותר מדי מתבכיין ומתלונן. תהנו. מה, מגלשות מים? איזה כיף היה. אני דווקא אהבתי את זה שקופצים על האוויר. לא, זה שקופצים על הכחה. טרמפולינה? כן. היי, רגע, שכחת את התיק שלך, כמו אתמול. בואו תלו תסביא אותו. זהו, בני התיק. יאללה, בוא. מצל, תאמין. תתגש, תתגש מחר בקטנה? בטח נתפגש בקטנה. יאללה, ביי. שלום, ביי. שלום יוסי. מה שלומך? מה שלומך? כל כך כיף לראות אותך, ילד שלי. איזה כיף היה היום בקייטנה. באמת? תראי מה הכנתי לך היום בקייטנה. וואי, איזה ילד חמוד אתה, הפן שלי. חמוד לי. אמא, את יודעת, ממש ממש חם בחוץ, חם לי כל כך. את יכולה אולי בבקשה להדליק את המזגן? אתה צודק, באמת חם פה. הנה. תודה, אמא. בבקשה, חמודי. יום טוב. ולא היה מים לעדה, ויקהלו על משה ועל אהרון, וירב העם ממשה ויאמרו לאמור. אוף, אבא! אתה יודע, זה חום בחוץ! אבי... אפשר מזגן, אבא, תשים מזגן. מה זה הכניסה שלך? אבא, חם! שים מזגן, אבא, תשים מזגן! אבי, תירגע. ככה נכנסים הבית? מה? זה מה שלמדנו בבית שלנו? ככה להיכנס הביתה? בקהל צעקות? כאלה קולות? מה עם בבקשה? שלום, מה נשמע? שלום. לך מיד לחדר, תודה רבה. אפשר מזגן הבא? לך מיד לחדר. וואי, אני רוצה מזגן. לך מיד לחדר, תשאול מה שעשית. פעם באה אני מצפה שתיכנס כמו שצריך. תודה רבה, להתראות. אבל כבר חם לי. תודה. אבל חם. אני אסיים לבדוק את המבחנים ואני מיד שולחת לך באימייל, בסדר? יש לי עוד כמה מבחנים רק, אני מיד מסיים. יוסי! כן, נימה? מה אתה מחפש? מה קרה? נימה, את יודעת? נאבד לי הקלף סופרגול של יוסי בדיון, ואני אשמח אולי שתעזרי לי לחפש, אני לא רוצה אותו. אני צריכה לסיים את המבחנים האלה חמודי ואז אני יכולה לעזור לך. תודה רבה, אני מלא. עוד דקה אני מגיע. יוסי? כן, מה? במוכן? כן, יאללה, איפה נחפש? נראה לי במחסן אולי. שם? שם. יאללה, בוא נלך. נזכור איפה שמת אותו. אוף, אוף, אני לא מודבר, חפש כבר שנתיים, מה? מה קורה שם בחדר? אבא, אתה יודע איפה הקלף של אורי מנמיליאן של הסופרגול? מה הקשר לקלף? ככה מפגיד את החדר? כן, אבא, אתה יכול לעזור לי? למה שאני אעזור לך? אחרי כל הבלגן הזה? אבל, מה, אבא, אתה לא יום כמו העיתון, אבא, מה, תעזור לי, אבא, תעזור לי. תראי את העיתון מיד, ותחזור לחדר שלך. תחזור לחדר שלך, ותעביד את הקלף. אני רוצה לסדר את הקלף של אורי מנמיליאן! תתחיל לסדר את החדר! הבטחתי לאורי שאני אחליף איתו את הקלף של דני ניימן! תתחיל לסדר את החדר ואולי אחר כך אני אתייחס אליך! מה אני אסדר את החדר? הוא מחפש את הקלף! שתבקש יפה?
מתייחס יפה למה שאתה מבקש. טוב, אבא, זה היה יפה. אם תעשה טון דיבור, אני לא מתייחס אליך. תודה רבה, להתראות. שבת שלום. אני אצליח להתגבר על הרוח. איזה רוח, כמה סבובים, יאללה. איך היה בבית אתמול? לא, משהו בכלל. למה? מה קרה? אפילו היה לפנים. מה קרה? אני הגעתי הביתה. וואלה, אתה יודע איזה חומיימים היה אתמול? נכנסתי הביתה ואבא שלי לא הסכים לשים מזגן. וואי, אני נכנסתי הביתה, ביקשתי יפה מאמא שלי והדליקה את המזגן. מה? זה אבא שלי שלח אותי לחדר. מה, כמו מה, התחצבת? ומה, מה היה עוד? סתם, רציתי להחליף קלפים עם זה, עם אורי. אז רציתי, אמרתי לו שיביא לו את הקלף של אורי מנמיליאן והוא להביא לי את של דני ניימן. ולא מצאתי! נו, וואי, גם אני... אבא שלי כל היום קרא עיתון, אתה יודע מה זה? זה משעמם, קרא לקוטג'. גם אני איבדתי את יוסי בניון. וואי, יוסי בניון. ואז אמא שלי בדקה מבחנים, חיכיתי כמה דקות, ואז היא עזרה לי לחפש ומצאנו את זה במחסן. וואי, אמא שלך, אז למה, נסעתי כמו באופניים. איזה קטע! היה, מה זה רוח חזקה? וואי, גם אני נסעתי. אבל הרוח חזקה העיפה אותי מהאופניים. אה, באמת? וואי, אני שונא רוח חזקה! וואי, איך אני שונא את זה! אתה יודע? מה? נראה לי שאני יודע מה הבעיה. מה הבעיה? נכון, התלוננת לפני שנפלת מהאופניים? קצת, כי הרוח, מה זה מצפן? זה רוח מצפן! אתה יודע שאתה צריך פשוט ל... שאתה מבקש משהו? תבקש את זה יותר יפה, ואל תתעצמת. יותר יפה? יותר יפה, למשל כמו... אפשר בבקשה? או... אולי תוכל בבקשה? או בבקשה? כל מיני דברים כאלה. מה, ותודה? כן, בסוף אומרים תודה, ברור שאומרים תודה, מה? מה? ברור, מה? לא, אני לא אצטרך, אתה משעמם. נצליח. הנה, נכון לא קיבלנו עכשיו שוקו? בוא נבקש מהמדריך שוקו, ונבקש יפה. שוקו? וואי, מדריך, לא קיבלתי שוקו! מדריך, אפשר שוקו! רגע. שכחת איך הם מבקשים יפה, אומרים בבקשה? המדריך, אפשר בבקשה שוקו! רגע, נשימות עמוקות. עכשיו תבקש יפה, בעדינות. יפה? כן. נו, ביקשתי יפה. לא, בעדינות, יפה, בשקט, בלי לצעוק, בלי להתעצבן. המדריך, אולי אפשר בבקשה שוקו? לא קיבלתי. המדריך, שאלה אולי שוקו, בשמחה, עכשיו אתה מבקש יפה, אני אשמח לתת לך. יש, קיבלתי שוקו. יפה, אבל יד. מה? עכשיו צריך ללמוד לבקש מכולם יפה, וגם לא רק לדעת לבקש יפה, להתנהג תמיד יפה, וגם אפילו אם אנחנו לא נקבל, צריך עדיין לבקש יפה. חוץ מזה שרק נקבל אם נבקש יפה. מה, אז אתה אומר שאם הייתי מבקש מאבא להדליק את המזגן יפה, הוא היה מדליק את המזגן? גם אם למשל אני נכנסתי הביתה וביקשתי יפה מאמא שלי והדליק את המזגן. וואו. באמת. בוא נעשה, כמו מילות קסם כאלה. ממש, בבקשה זה ממש מילת קסם. ואתם ילדים, כשאתם מבקשים משהו מההורים שלכם, או מהחברים שלכם, כמו מזגן, או מכל אדם אחר, תבקשו יפה, תדברו בנחת, תגידו בבקשה. תודה. ואני אומר לכם, זה ישתלם לכם. בפרשתנו, פרשת חוקת, עם ישראל חטא בחטא המתאוננים. הוא התלונן בצורה מאוד לא יפה על משה וקדוש ברוך הוא, על זה שאין להם מים ואוכל. אבל האמת, שאם הוא היה מבקש זאת בצורה יפה, ואומר טענות נכונות, ו... בשקט ובנחת, אז אולי הם לא יהיו נענשים. בעצם בטוח שהם לא יהיו נענשים. אז כך גם אנחנו. אם אנחנו צריכים משהו,
נבקש זאת יפה, נאמר בבקשה, בנחת, ואז נקבל. שבת שלום. Da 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 da